מה שאנחנו נראה היום זה איך לקדם את האתר שלנו. ברגע שבנינו אותו, זה יכול להיות אותו אתר או דף נחיתה, איך להביא יותר אנשים לראות אותו בגוגל. אז כמה דברים שצריך לשים לב אליהם. הדבר הראשון זה השם. במקרה הזה אני מראה פה דף נחיתה מתוך מספר דפים שיש לי באתר. אנחנו נראה את EasySite, והנושא שלו זה איך לבנות אתר לעסק שלך בקלות. מה שלקחתי פה זה שתי מילים, אתר לעסק, שאם אנשים יחפשו אותם בגוגל, אני רוצה שמילות המפתח האלה, אתר לעסק, יהיו גם בכותרת שלי, גם בדף הבית. זה דבר ראשון. אני יכולה לחזור על זה עוד בזמן, במדריך, בדף עצמו. חשוב מאוד שזה יהיה בכותרת וגם בכותרת המשנה. הדבר הנוסף זה אם אני הולכת לכאן, אני רוצה לשים מילות מפתח כאן, פה עם כל הדפים שנמצאים לי בתוך האתר. אני כאן רוצה לעשות אופטימיזציה למנועי החיפוש. אני אתייחס לשלושה דברים. אחד זה לכותרת, גם כאן בכותרת עצמה, איך לבנות אתר לעסק בקלות. אני שמה מילות מפתח או דברים או כותרת שאנשים יוכלו להתחבר אליה. שהמילות מפתח שאני רוצה יעלו בגוגל, וגם כאן שמתי לבנות אתר לעסק. אלה מילים חשובות לי שאני רוצה שכשמישהו יקיש אותם, גם התוצאה שלי, כמו שכאן אני רואה בגוגל, תעלה. הדבר הנוסף זה תיאור, מטה-טג תיאור, בניית אתר מקצועי לעסק שלך, בלי רקע טכנולוגי, במהירות ובקלות. נשמע חלום? בואו תנסו. לקחתי גם פה את מילות המפתח, בניית אתר מקצועי לעסק וכו'. כתבתי איזושהי פסקה שתוכל לסקרן, שתוכל להניע לפעולה, וככה היא תיראה בגוגל. פה מתחת לכותרת, מתחת ללינק. במקום השלישי יש לי את מילות המפתח. פה אני מכניסה כמה שיותר מילות מפתח שאפשר לחפש כשאני רוצה שיגיעו לדף שלי. אתר מוכר, קידום אתר, לבנות אתר, בניית אתר, איך בונים אתר חדש לעסק וכו' וכו'. והדבר השלישי זה שמתי פה תמונה מקדימה. אני אראו אותה למשל בפייסבוק פה. כמו שביוטיוב יש לי גם תמונה מקדימה, גם פה. הוא נותן לי אפשרות לשים. ברגע שנותנים לי אפשרות אני שמה. גם אם אני יודעת שאני אשתמש בזה, גם אם לא. ברגע שנותנים לי משהו אני משתמשת בו. אלה הדברים, ואני כמובן עושה שמור. אז דיברנו על מילת מפתח בכותרת, דיברנו על אופטימיזציה. שימו לב שבתוך הליווי, בתוך המקטעים שלי, גם פה, גם למי מתאים, גם למי, פה בתוך EasySite יש לי גם למי זה מתאים. גם המקטעים האלה אני יכולה לעשות לכל מקטע בעצם עריכה לאופטימיזציה. כמו שראינו, כותרת, תגיות, תמונה.